starting out on a journey, never dreaming what we'd have to go through. Now here we are, and I'm suddenly standing at the beginning with you. אסנת בכורתנו היקרה מכל, היום משנה קידומת ל50, אך שמביטים בך עוד נראית ילדונת, יפה וזוהרת, כמו פעם, דבר לא השתנה. אמנם יובל, אבל ליידי גברת איתנה. אסנת אחותי הגדולה. האדם בא לעולם פעם אחת ויחידה, אך מאז לא מפסיק להיוולד כל שנה מחדש. לכן יש לנו בכל דקה הזדמנות לפתור, לאהוב, לשנות, והכי חשוב להיות מאושרים. מאחלת לך בריאות וחוויות באקסטרים, כמו שרק את יודעת, באהבה גדולה. אחותי היקרה, את בת 50 וזאת יודעים כולם, ולך ישירו כל אומות עולם. בהחלט זכיתי שיש לי אחות מדהימה כאן. אני רוצה לאחל לך מזל טוב ענקי עד 120, בריאות, עושר, אהבה ושגשוג. מאוד הייתי רוצה שתמשיכי להישאר בדיוק כמו שאת. אין ספק שאת אימא מדהימה לנסיכה אחת ולשני נסיכים נוספים, בת זוג מדהימה לדני, אחות מדהימה לי ולאילי, ואני מאחל לך הצלחה בכל אשר תפני, ואני בטוח ש50 שנה הבאות יהיו לפחות טובות כמו 50 שנה שחלפו. עד 120. אמא יקרה, מזל טוב, ליום הולדתך ה50, את לא נראית יום מעל גיל 38, כל מי שנמצא פה בחדר יכול להעיד על זה. אני רוצה לאחל לך המון טוב, הצלחה, אהבה, שלווה, שמחה, אושר, יושר, כושר וכל הדברים הבנאליים, אבל מעבר לזה הייתי רוצה להגיד לך דברים שבדרך כלל לא הייתי אומרת, או לא אומרת מספיק, שזה שאני אוהבת אותך, שאני מעריכה אותך, שאני חושבת שאת עושה עבודה נהדרת, שתמשיכי מה שאת עושה כמו שאת עושה אותו, כי את עושה את זה מצוין. וזהו, אוהבת אותך מלא. מזל טוב אמא, יום הולדת 50 שמח, אני יודע שקצת לא שומעים אותי, אבל זה הקול שלי. שיהיה לך הרבה מאוד מזל טוב. אמא מדהימה, אמא דואגת, אשת מקצוע מצליחה. גיל 50 ולא נראית דקה מעל 32. אם הייתי הולך ברחוב הייתי בטוח שאת מישהי מהבסיס שלי או משהו כזה. שוב, הרבה מאוד מזל טוב, אושר, שמחה, כושר, כל מה שאי פעם תרצי. מזל טוב. גמרנו? כן? בוא.
לא? למה לא? בוא, גמרנו. הוא רוצה שתזרקי אותו עוד פעם באוויר. עוד פעם. בשנה שלישית. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? אשתי היקרה, אני יודע שאת לא מאושרת מגיל 50. זה עוד כלום. חשבי איזה כיף שאת נכנסת לעשור השישי. מה זה משנה 50, עשור שישי? את לא נראית יום מעל גיל 40, ועל זה העידו כל החברים והמשפחה שמסביבך עכשיו. אנחנו יחד כבר 30 שנה. במהלכן גדלת, התעצמת והתפתחת. למי ומה שאת היום. מצליחה בזכות עצמך. אני מאחל לך מזל טוב, ומאחל לנו לפחות עוד 30 שנה טובות ומאושרות, לא פחות מה-30 הקודמות. באהבה גדולה, דני. Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. זהו גיל שבו אפשר להביט קצת לאחור, לסכם, לשפר, אם מצליחים לזכור. ילדות, נעורים, צבא, נישואים ומשפחה. לימודים, עבודה וקריירה מצליחה. וכעת אפשר לספוק כפיים, ככה בשמחה, לקטוף את הפירות ולנשום קצת לרווחה. ומה מאחלים לגיל עגול, טיפה גדול, שתהי שמחה, בריאה ומצליחה בכל. שתגשימי חלומותייך, רק הוורודים, רוגע ושלווה, ועוד הרבה שנים. שתמשיכי כמו שאת, קסם של אדם, עם חיוך על השפתיים ולב רחב וחם. כמו אמא תרנגולת גידלנו ושמרנו, ובכל צעדייך, לפנייך ומאחורייך עמדנו. אוהבים, מחבקים ונשיקות המון, לך ולבעלך ולכל סגל הארמון. הנסיכה טל, הקצין שחר ויאיר הנבון. I know you will still love me the same, 'cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. ערב טוב חברים, הערב התכנסנו לברך את אסנת. בואו נקבל ברכה ייחודית לצעירה של החבורה, מזקן החבורה, אליך אלי. אהלן אסנת, הרבה מזל טוב. 50 זה ה-30 של היום, תסתכלי עליי. אני 40 וזה ה-20 של היום. אז תקחי את זה ממש בקלות, הרבה מזל טוב, בריאות, ונמשיך להיות חברים. מזל טוב. אסנת, מזל טוב. סוף סוף הגעת לעשור הנכון. חיכינו הרבה שנים. העיקר שיהיה המון מזל טוב. התינוקת של החבורה, סוף סוף את מצטרפת למועדון ה-50, אז אני רוצה להגיד לך שזה לא כל כך נורא, וכיף לנו פה, וכיף לנו שאת מצטרפת אלינו, שיהיה לך מזל טוב ליום הולדת. מזל טוב! מזל טוב, יום הולדת שמח, תמשיכי ליהנות מהמשפחה המקסימה שלך, לטייל ולבלות, להמשיך להגיע לשיאים מקצועיים ולהצליח בכל מה שאת עושה, ולהיות נחמדה ושמחה ואוהבת. מאחלים לך כל טוב ואוהבים אותך מכל החבורה שלנו. גם אני אוהב אותך. שיהיה לך מזל טוב, עד 120, חמודה, יפה ומצליחה. הנה
הרגע שבו את בת 50. זה הרגע שבו את בשיא החיים. אנחנו מאחלים לך שתאריכי שנים, שתזכי להיות אושר, בריאות, הצלחה ושמחה בהמשך החיים. מזל טוב, נתראה כולנו ביובל הבא. אותי היקרה והאהובה, יום הולדת 50 שמח. אף פעם לא אמרתי לך, אז זו ההזדמנות שלי להגיד לך שאני הכי מאושרת בעולם שאח שלי זכה בה. מאחלת לך המשך חיים נפלאים ובריאים, אוהבת אותך מלא, מלא מלא נשיקות. אסנת היקרה, אני רוצה לברך אותך ליום הולדתך ה-50 ולאחל לך 50 שנים נוספות לפחות טובות כמו שהיו. אוהב אותך ומזל טוב. מזל טוב ליום הולדתך, זכיתי בגיסה מאוד חמה, אוהבת, מפנקת, שכיף להתארח אצלה ואני מאוד נהנית. מה נשאר לאחל לגיל 50? וואו, גיל עגול, שתמשיכי, תשגשגי ותצליחי. הרבה הצלחות, הרבה הפתעות, הרבה שמחות. תמשיכי לעשות מה שאת אוהבת ולהמשיך לשאוף קדימה. 4 ו... זה עוד פעם במצלמה. פשוט נגמר.